שאתה בדרך תפחד פחות. למה? כי קודם כל זה כן, למה אתה מפחד פחות? למה כשאתה פה אתה מפחד פחות? כי פה אתה פחות, יש לך תאום ציפיות, אתה פחות יודע מה יקרה, מה, כי נותנים לך את הפרספקטיבה של הבחוץ. אם אין לך מושג מה יקרה, אתה רועד. אין לך מושג מה יקרה, אין לך מושג מה יקרה, אתה לא יודע מה יקרה לך. גם פה אין לך מושג, כן, אבל יש, תקשיב, דוגמה, נגיד שאתה יוצא לקרב, אין לך מושג מה יהיה. וזה אף פעם לא כמו התרגולת. אבל אם עשית מספיק תרגולות, בקרב אתה פחות מפחד. אתה עשית תרגולות. נגיד לדוגמה שקופץ עליך אריה, אז אתה מפחד. אבל אם עשית לפני כן 100,000 פעם תרגולות בפה, בזה וזה וזה, שהוא קופץ, אתה מפחד, אבל אתה לא מפחד כמו אם לא היית יודע, אז יש לך כאילו איזה... אתה פועל במקום יותר רגוע. וכמו שהיה לי התחפרת בקריטי, שאומנם היה לי שם בונה, משהו מאוד עוצמתי, אבל מצד שני, הייתה לי נקודה מאוד גבוהה שלו, שאני לא יודע להסביר אותה. לא יודע להסביר אותה. אולי אף אחד ידע להסביר אותה. אולי. בוא נסביר עוד פעם. תראו, בסופו של דבר, אתה עומד מול עצמך. וכשאתה עומד מול עצמך, זה לא משנה מה אמרו לך קודם. ולכן אתה בכל מקרה מפחד. זאת אומרת, מה אמרתי לפני שנייה? אמרתי, בעיקר שאני מסביר לך, אתה מפחד פחות. אבל למה זה לא נכון? כי בסוף כשאתה עומד מול עצמך, זה בכלל לא משנה מה אמרו לך קודם. בכלל לא משנה מה אמרו לך קודם. אתה עומד מול עצמך, מה אני חושב? מה אמרו לי קודם? אין לי שום משמעות. ולכן לא משנה מה אני מסביר קודם, אתה בסופו של דבר, זה כאילו לא הסבירו לך שום דבר. אבל אף על פי כן, מצד שני, כשמסבירים לך קודם, אז יותר קל לך אחר כך. זה מקצר את הזמן. כי במקום שאתה תהיה בלא יודע כלום, במקום שאתה תהיה בספק רציני, המון זמן אתה בספק רציני, דוגמה, פחות זמן. דוגמה, אני אתן דוגמה, אני רוצה את הדוגמה. אני אסביר את זה, אני אסביר את זה עוד פעם, אני אסביר את זה עוד פעם, ועוד פעם. אתה לא יכול להתקדם. אני אסביר את זה עוד פעם, עוד פעם, אסביר עוד פעם. מה אמרתי? אמרתי ככה. בגלל שאני מסביר לך, מה יקרה לך עד הסוף, אתה פחות מפחד, ואתה תעבור את זה בקלות. ולמה זה לא נכון, מהיבט מסוים? כי בסוף התהליך אתה עומד מול עצמך. זה לא מעניין אותך מה אלי אדמה, וזה לא מעניין אותך שום דבר. מה אני, כאילו זה נקודת אמת, שאין שום משמעות למה שלמדת קודם. שום משמעות, למדתי, שמעתי, ראיתי, חשבתי, סיפור לי. אני כאילו אתה משוחרר לגמרי מזה. זה מול עצמך פנימי, מה אני חושב? כאילו, מה האמת שלי? מה אני חש? נכון? חש אמרנו תחושות? מה אני חש? עכשיו, כשאתה במצב הזה, כשאתה מנוטרל לגמרי במחשבה של מה זה אמר, מה זה אמר, מה זה אמר, אז מה זה משנה מה אמרו לי קודם? אני בכל מקרה צריך לעבור שם לבד בסוף. בסוף אתה צריך לעבור בגשר לבד. עכשיו, אבל הלבד, זאת אומרת, שאין שום משמעות למה שאמרו לך קודם. זאת אומרת, לא משנה מה יסבירו לך, בסוף אתה צריך להשתחרר ממה שהסבירו לך, זה לא כן, אבל תרגלו אותי בלהתאמן. לא תרגלו אותי בלהתאמן, כי כשאתה שם, זה המקום שאתה גם משתחרר ממה שתרגלו אותי, כאילו אני חייב להיות אותנטי לגמרי, לא משנה לי מה תרגלו אותי, לא מנתי שום דבר. זאת אומרת שמהצד הזה, זה לא משנה מה אנחנו מסבירים פה, בכל מקרה לך רב באותו מידה. כי בסוף אתה חייב לעבור את ה... להיות אמיתי עם עצמך, לחוות את הפחד, ומה שיהיה איתך יהיה. לאף על פי כן יש יתרון למה שקורה פה. מה היתרון? אחד מהיתרונות שמקצרים לך את הזמן שאתה באי ודאות. למה? כי מה שאתה יודע פה, כדי לדעת את זה, אתה צריך לדבר. כאילו, דוגמה, נגיד שאתה נמצא פה, נגיד שבנם נמצא פה, והוא צריך להגיע לכאן. אוקיי? עכשיו, כדי להגיע לכאן, עכשיו, אם נגיד לא היה את מה שאני מסביר פה, דוגמה, אז כדי להגיע מכאן לכאן, אתה עושה קילומטר שלם באי ודאות. בפחדים, עוד פחד, עוד פחד, הפחד גדל, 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 עד שאתה עובר, עד שעברת את הפחד. הכי גדול שלך, הפחד הכי גדול שלך, השתחררת ממנו. עכשיו, אבל אם אתה פה, אז מה שקורה זה מצליחים לקדם אותך לאמצע הדרך ביותר קלות. כאילו, אם תקחי את כל מה שאת מבינה עד היום, בלי להיות פה, היית צריכה לסבול הרבה יותר כדי להבין את זה. זאת אומרת, מאיפה שאת היום, זה הרבה יותר קצר לדילוג החוצה.
אוקיי? ואת הדילוג את עושה לבד. 100% לבד. לבד דילגתי חוצה. אבל כדי להגיע לנקודה שממנה מדלגים, זה שאחד שמגיע לשם על ידי שהוא צריך לעבור את כל המסלול, ויש אחד שהביאו אותו עד לדלת, אמרו לו עכשיו תיכנס. אז זה הרבה פחות חוסך כאב ראש. כאילו, כי כבר עזרו לך לפזר, עכשיו אתה צריך... זה היתרון. כאילו, כמו שאמרת, התאמנת, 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 בסוף אתה עושה את זה לבד, מה שלא יהיה. קידמו אותך לנקודה... קידמו אותך לפחות, אני אומר פרקטית, את מה שאתה מבין היום, אם היינו מחכים שתבין את זה לבד, היית צריך לסבול הרבה מאוד זמן עד שאתה מבין למה שאתה מבין היום. אז קיצרו לך שאתה מבין, אבל עדיין בסוף, את האימות, את הוולידציה האחרונה, אתה צריך לעשות מול עצמך. זה ההבדל של אלה שאומרים, כן, הבנתי שאין שאלה. הבנתי שאין שאלה, זה הכל אמונה. עוד פעם, עדיף, רבי נחמן אמר את זה, גם אני אומר את זה, עדיף שיאמין לי מאשר שיאמין לעצמו. זאת אומרת, אם הוא כבר מאמין למישהו, זה כמו שיאמין לעצמו שיש שאלה, שיאמין לי שאין שאלה. אבל אף על פי כן זה אמונה. אז לא הבנתי, באמת הבנת? באמת הבנת? כן, באמת הבנת. אם הבנת, אז לא הבנת. כן, אני הבנתי, אני יכול להסביר לך. אז לא הבנת. אני אומר, זה מלא אנשים. הבנתי, כן, הבנתי, הבנתי, הבנתי. אבל כשהוא אומר הבנתי, הכוונה אומר, הצלחתי להאחז בזה. הצלחתי להאמין שזה אחד. זה לא שלך, אתה מאמין שזה אחד. מחר יבוא זאב, כל מה שאתה מאמין שלך. כמו הייתה אחת ש... כן, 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 הייתה אחת שאמרה, תראה, אני מבינה הרבה דברים, אבל אם אני מסתובבת עם אנשים, אנשים חשודים, אני פתאום כל מה שאני מבינה שכחתי. כי זה לא מנובע מתוכך. כי אם זה שלך, אז זה שלך. אם זה לא שלך, אז לקחו לך, כאילו רק גבירו טיפת האש, ישר אתה צועק. מה אתה לא רכשת? כן, זה לא שלך, זה כאילו שלך. עכשיו, אבל מה היתרון בזה שאנשים מאמינים, מאמינים אמונה? מה היתרון בזה שאנשים מאמינים במה שאני מסביר פה? שהאמונה מאפשרת לשכל שלהם לקבל כלגיטימי את האופציה של האחדות. זאת אומרת, כי אם לא היינו מדברים את מה שמדברים פה, אז השכל לא היה יכול בכלל לדמיין אפילו שיש את האופציה הזאת. עכשיו הם מאמינים שיש את האופציה הזאת, שזה אומר שהשכל שלהם פחות נאחז בהגדרות שלו. ואז השכל יכול להתבונן יותר טוב. כאילו בזכות זה שמאמינים שיש אופציה שזה אחד, בזכות זה השכל יכול להתבונן יותר טוב על האופציה שזה אחד. ואז כשהשכל מתבונן על האופציה שזה אחד, אז הוא נעלם. שאלות לגבי עניין החרדות? עכשיו בוא נוסיף עוד משהו לגבי חרדות. בסופו של דבר, כל מה שבן אדם עושה זה בגלל פחד. לא משנה מה אתה עושה. אתה מפחד. אם לא היית עושה, למה, אם אתה לא מפחד, למה אתה עושה? לא, אני לא רוצה שיקרה. מי מקרה זה? אני לא רוצה, אז אתה מפחד. אבל זה אתה עושה. זאת אומרת שאם אתה רוצה שיהיה לך טוב, אתה צריך למצוא את הפחד הכי גדול שלך ולהיפטר ממנו. מה הפחד הכי גדול שלך? כאילו. לא, חפש את הפחד הכי גדול ותיפטר ממנו. ואם תיפטר ממנו, אז הסתדרת. ותמיד מגיע, זה מגיע לקיום, מה שכל אחיזה. כן, עכשיו עוד דבר, כי האחיזה הכי חזקה זה הקיום. עכשיו עוד דבר, אפשר להגיד, אני רוצה משמע אני קיים. מה זאת אומרת, אני רוצה משמע אני קיים? אני קיים בגלל שאני רוצה. אם לא הייתי רוצה, לא הייתי קיים. רוצה, פירושו חווה חיסרון. אם לא הייתי רוצה, אם לא הייתי חווה שמשהו חסר לי, לא הייתי קיים כנפרד. אני קיים בגלל שיש לי רצון. הרצון הוא האני. אפשר להגיד שהאני, מי אתה? אתה זה הרצון שלך. הרצון, הדבר שאומר חסר, הוא הדבר שקיים. אוקיי? עכשיו, עוד דבר לגבי הפחד, עוד דבר, לגבי הפחדים עוד דבר. בסופו של תהליך, כשאתה בשלמות במרכאות, אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להכיל את הכל. להכיל את הכל, פירושו, שאתה מסוגל גם לחוות את החרדה הכי גדולה בעולם פחות אחד. כי אם היא אינסופית, אז אתה כבר לא מרגיש אותה, אין לך את ההיפוך. אבל בן אדם צריך להגיע למצב שהוא מסוגל לחוות חרדה אינסופית.
ולא לרצות לשנות את זה. לדוגמה. כי אם אתה רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא מסוגל לחנות. כשאתה נמצא בחרדה אינסופית, ואתה מצליח להסתכל על זה מבחוץ. זאת אומרת, מחויב המציאות שמתישהו תחווי את זה. את תפסיקי לפחד ביום שתרגישי הכי רע בעולם ולא תסבלי מזה. את תפסיקי לפחד ביום שתחווי את הפחד הכי גדול ותכילי אותו. רק אז תפסיקי לפחד. כל זמן שאתה בורח מהפחד, אתה תמיד לפחד, אולי אני אפחד, אולי אני אפחד, אולי יקרה לי משהו מפחיד. אם אתה מצליח לפחד כל כולך ולהכיל את זה, אז אתה לא מפחד יותר מהפחד. אז נגמר, אי אפשר להפחיד אותך יותר, כי אומרים, אני אפחיד אותך, אבל הזמן, לא פחד. תפחיד אותי כמה שאתה רוצה, אני מכיל את זה. זאת אומרת, לכן מחויב המציאות שבשלב כל שהוא אתה תכיל את הפחד הכי גדול, כי אם לא, אתה תמיד תפחד ממנו. לכן, כל השיטות שאומרות, תברח לשם. אתה לא רוצה להרגיש את זה, תברח את התחושה עם מה הם עושות, תצורות אצלך פחד. תלות. רע לך, תברח לשם. מה זה בעצם אומר? אסור לך להרגיש את זה, אתה חייב להיות שם. אבל... כמו כל התירוצים. כמו כל המדיטציות. תעשה מדיטציה. תברח. אבל אני אומר שאם אתה בורח, אז זה היה לך שם כל כך טוב, שזה גורם לך להרגיש פה עוד יותר רע. זה כמו נגיד, אומרים לך, כל כך רע לך בעבודה, צא לחופש. אז מה קורה? אתה חוזר, עוד יותר רע לך. פעם זאת אומרת, אתה חופש, גרם לקח, אתה אומר, אוי, כמה רע לי. אם לא היית בחופש, לא היית יודע. אתה רוצה, רע לך בעבודה? אני הייתי אומר, אם רע לך בעבודה, תעבוד שעות נוספות חודש, ואז תוריד בשעון, ואז יהיה לך טוב. עכשיו, אלה אמרו הפוך. רע לך בעבודה, תעבוד פחות שעות. תעבוד פחות שעות, נהיה לך עוד יותר בעבודה. שכל הפוך, זה כמו עם העז. זה כמו, בקיצור, כשיצאת מהעבודה, רמת הציפיות שלך עלתה, נשאר עוד יותר רע לך בעבודה. מה אני בלמר? כשאומרים לך, תברח לשם, בעצם גורם לך שיהיה לך עוד יותר... אז תכון שאתה בורח, אתה אומר, איזה כיף, ברחתי, השתחררתי, אבל אז אתה מה זה מפחד פה? חבל על הזמן. אתה כאילו עשית מדיטציה, היית כל כך רגוע, שעכשיו כל זבוב מלחיץ אותך. נכון, נכון. זה מפריע. עכשיו, מה אני מסביר? אני מסביר, אינסטינקטיבית תברח, זאת אומרת, יש אש, תברח, אינסטינקטיבית. אבל תתבונן בדבר, אם תתבונן לתוכו לעומק, אז אתה לא תברח אלינו. כי אתה לא תדע שהוא רע. אתה בורח, כשאתה אומר, אני יודע שאני לא רוצה את זה וזה רע. אבל אם אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה, אז אתה לא מפחד. נכון? לא נכון? מתי אתה מפחד? זאת אומרת, אני לא רוצה. מה זה לא רוצה? אני לא רוצה. כי אני יודע שזה לא טוב. אבל אם אני לא יודע שום דבר, אז איך אני יכול לצאת את זה? יש לי שאלה לגבי, דיברתי עם מישהי... רגע, בוא נסגור את עושה החרדות. לא, לגבי החרדה. דיברתי עם מישהי שישפסו אותה בגאה בגלל חרדה. אותי דרך אגב ישפסו בכדור הארץ. ישפסו אותה בגאה, ישפסו אותה בעצמה. לא היה מקום, תקשיבי, לא היה מקום בגאה. בוא איפה נכניס את כולם. בוא נפזל אותם, זה בעיר הזאת. אוקיי. עכשיו, רגע, מה שאלו? אז שאלו החייזרים שמנהלים אותנו, אמרו, רגע, אבל מה הם יעשו כל היום? אז אמרו, ניתן לזה עבודה כזו, אני אמרו. מה שאת לא יודעת, שגם החייזרים ששמו אותנו פה, גם הם נמצאים בזה בית משוגעים אחר. זה לופ כזה. אל שאתה בכלום. אוקיי, תמשיכי. אז היא שפזה את עצמה. בגיעה. אז זאת אומרת שאם היא לא הייתה משפזת את עצמה, אני הייתה יכולה להגיע למקום הזה? אין קשר. אין קשר? איך זה קשור? כי אתה מספר, אתה מדבר על זה שהיא חפתה את כיף חרדה כל כך גדול, זאת אומרת, כל כך רע, שדיברתי איתה, כאילו היא חפתה כל כך רע, שבעצם פשוט חפתה את הדבר הזה, אז איך זה לא הקפיץ אותה החוצה? כבר לא רצתה כלום. תקשיבי, אם אני אומר משהו, נוסחה, ואת אומרת, הנה, אתה רואה, זה וזה, זה לא עבד לא. עכשיו, מה זה אומר? שוב שהנוסחה שלי לא נכונה, או שהוא לא הלך לפי הנוסחה. אז או שמה שאמרתי לא נכון, או שהיא אמרה לך משהו לא נכון. היא לא חוותה את זה, את זה היא חוותה. אם הייתה כל כך מפחדת, היא לא הייתה מוצאת את הטלפון להתקשר. כשאת חרד כל כך, מה אתה מולך בבית משוגעים? אולי שם עוד יותר גרוע. לא, אבל שם אני אהיה רגוע. אז אתה לא מפחד, אתה חושב ששם אני אהיה רגוע. לא, משהו אחר בכלל.
כן, מה הפחד מהפחד? כן, מבין מה... שהפחד מייצר בעצם את ההבנה שהפחד שלך, הרי בסופו של דבר אתה מדבר על להיות אלוהים, נכון? אני מעדיף לא לדבר. כן, אני אגיד שכן, אוקיי. אתה אומר שבסופו של דבר אתה מדבר, לא? אולי. מה זה משנה לך? מה אכפת לך? מה אמרתי? תשאלי מה שאת רוצה. אני שואלת, אם אנחנו אלוהים, אני מניח את זה. אני לא אלוהים. בעצם הפחד... אני לא אלוהים. אם את רוצה להיות אלוהים, מקובל עליי, אני לא אלוהים. אני לא רוצה להיות אלוהים. עזבי אותי, לא אלוהים. אתה אומר מי יותר אלוהים? את. אני לא מוסיף עוד מילה שלך. לא, עזבי אותי. אני לא רוצה להיות אלוהים בכלל. אין לי שום קשר לנושא. אני לא יודע מה אני רוצה בכלל. אני אמרתי לך, אם את רוצה, את רוצה משהו, אולי תהיה אלוהים, אולי תפתור לך את הבעיות. אבל אני לא רוצה שום דבר. אני לא רוצה להיות אלוהים, ולא אכפת לי מה זה אלוהים. אפילו לא יודע מי אני, כאילו אפילו לא יודע שאני רוצה משהו, אני לא יודע שום דבר. אין לך שום רוצה. גם את זה אני לא בטוח. בסדר, אז אנחנו מדברים עכשיו. אבל תשאלי מה השאלה. כן, פחד מהפחד. אוקיי. אני אומרת, אוקיי, תעזוב את מה שאתה אומר, אני תוכלי. יפה. אני יודעת שאני יש היו לי כל מיני סימנים כאלה, אני אגיד שאני כל מיני מרגישה ככה ולפעמים ככה. עכשיו אני יודעת שאם אני מפחדת, וגם זה דרך אגב הוכח לי, שהרבה פעמים שאלתי את עצמי שדווקא מהפחד משכתי אליי את הדבר הזה, אוקיי, את הסכנה הזאת, פחדתי מזה ואז זה קרה לי, ואז הבנתי בעצם ש כמו שאם אני, אתה יודע, חוק השתלות בצורה, אני, נגיד אם אני רוצה... להיות ואני, משהו. כן, אז אני קודם כל נהיית, ואז זה מה שאני מגלה מחוצה לי גם, אז הבנתי שגם הפחד שלי בעצם מביא סכנה מאוד גדולה. אז זה הכניס אותי לתוך מקום של פחד. שאני מפחדת לפחד. ההבנה שאני צריכה להתגבר על הפחד... אז בוא נסביר את השאלה. אוקיי. לא, אני אסביר. אסביר, אחרי שהבנו את השאלה. אז היא אומרת כזה דבר. היא חוותה, הבינה, שכשהיא מפחדת, הרבה פעמים זה גורם לכך שבגלל שפחדת זה בא. זה הכניס אותך עכשיו ללחץ, לא לפחד, אני מפחדת לפחד. זאת אומרת, אם אני מפחד, אולי זה יקרה לי בגלל שאני מפחדת. עכשיו המצב עוד יותר חמור. כי פעם רק פחדתי, עכשיו אני גם מפחדת לפחד, נכון? זה מה שאמרת, נכון? זה מה שאמרת. אבל זה, הפחד לפחד זה גם סיבי פחד. רגע, שנייה, זה מה שאמרת. את כאילו עכשיו פעם רק פחדת מדברים וזהו. או שאני מפחדת, או שאני לא מפחדת. היום, אם אני מפחדת ממשהו, אני לא רק מפחדת ממשהו, אני גם מפחדת מזה שעכשיו זה הולך לקרות לי כי אני מפחדת מזה. כן, זה כאילו זהו. זה מה שאמרת. פעם פחדתי שיפטרו אותי, היום אני מפחדת מזה שאני מפחדת שיפטרו אותי, כלומר אני מפחדת מזה, תגיד לך שאני מפטר אותך עוד יותר. נכון? נכון. זה מה שאת אומרת, נכון? איך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? אני אסביר לך, את רוצה לדעת איך יוצאים מזה? אני מסביר לך, ומה את רוצה? את רוצה לדעת מה את רוצה? את רוצה לדעת מה לשמוע מה אני חושב על זה, לא? לא, האמת שזאת הייתה השאלה. אז מה השאלה? טוב, אני רק אתן את התשובה, בסדר? מה הפעילה? התשובה היא כזאת. אתה צריך ללכת ראש בראש. משהו מפחיד אותך? אתה צריך לעשות הפוך. נגיד משהו מפחיד אותך. כשמשהו מפחיד אותך, זאת אומרת שיש לך אמונה שזה רע. מפעם פחדת שיפטרו אותך, אמרת, תהיה רע. עכשיו, אתה מפחד עוד יותר דברים. אני מפחד, כנראה שבטוח יפטרו אותי. אני צריך לשאול, אז מה הם יפטרו אותי? נכון, ובטוח אני מפחד, ולכן כנראה שיפטרו אותי, למרות שאני לא חושב שהפחד מגדיל. אני מניח שהוא מגדיל, כי אם אתה מפחד, אז אתה מתחיל לראות, ואז אתה נופל. לפעמים, נגיד שאתה מפחד ליפול, אז אתה מקבל סחרות, ואז אתה נופל. אז בוא נניח שבאמת הפחד מגדיל, אתה רוצה להתמודד עם זה, תחיל גם את זה שתיפול. אין אופציה נוספת. האופציה היחידה, אז להגיד לא משנה מה יהיה, זה שווה בעיניי. פטרו אותי, לא יפטרו אותי, אני אפחד, לא יפחד, כן אפחד, תרצה, זה לא משנה. ואיך תגיד את זה? אז אתה שאלה, ואיך אני יכול להגיד את זה? לא משנה שפטרו אותי. נכון? זאת השאלה. אבל
הכי בסיסית, אבל איך אני יכול להגיד שזה הכל אחד? תשובה, אל תגיד שזה אחד.